Ой, ты катань. שלוש דקות אוויר ולמים. מי יוצא ראשון? אלה, הנה, הנה. זה כלב ים? פיל ים? בשבחצן לא נבין כלום. גבי משכב על הגב. יש קצת תנועה פה. והנה לך, נחזור למים. Pero has visto los colmillos grandes que tiene aquellos? Sí. Qué gracia los nidos de... De las... Cigüeñas. Mira cómo baila de un lado para el otro. Y a rumba, y a rumba, y a rumba. ¿Por qué harán eso siempre, ese movimiento? No te sé. Porque como están quietos, van de un lado para el otro. No te sé. No sé si me está haciendo. Papá. ¿Has visto cómo se tira la tierra? Sí. Pues lo mismo harían con el agua. ¿Cómo que están tan sucios? Dios, eso te pisa y te deja sin agua. Es mucho más lo que es la clase. Un elefante en que te pide el agua, que te pide el agua, que te pide el agua, que te pide el מגרש אותה מהאוכל. זה המנהיג, זה שמגרש את כולם.
זה זברה קטנטונת. פינגווינים. אני חושבת שבאים להאכיל אותו. ינשוף, אני מתחבא שם מאחור.
Thank you.
לא, הם לא אוהבים לפפונים. לפפון זה לא אוכל. ואני נרגשת במיוחד משתי סיבות. הראשונה, שלפני 42 שנה קיבלתי את המתנה הטובה ביותר שקיבלתי מעולם. מתנה שהשאירה מאוד את חיי ומילאה אותם באושר עצום. קיבלתי אותה מההורים שלי. נולד לי אח. קוראים לו טל חיים, והוא בין הבוגרים היום של התואר הראשון. הלידה השנייה שמשמחת אותי במיוחד היא של יוזמה מקצועית של משרד החינוך והאוניברסיטה הפתוחה, פורצת דרך, שתכף אגיד עליה כמה מילים. אבל קודם כל על האוניברסיטה המיוחדת הזאת, האוניברסיטה הפתוחה שבה סיימתם את התואר הראשון. אום אל-פחם, שמקבלת גם תעודת הוראה בהיסטוריה. לנטלי שרה סופר, שסיימה בהצטיינות. ולמג'דולין עוודה מפורדיס, שמקבלת גם תעודת הוראה בהיסטוריה. תואר בהיסטוריה מוענק לנעמי אבידן מירושלים, לריקרדו. שגן מכפר יונה. 27 שנים, בגיל 38, אם חד הורי, בשיא המרוץ המטורף לפרנסה, חלתה גלי בסרטן הלימפה שהתגלה בשלב מאוד מתקדם. זמן סרטן היא קראה לזה. כבחורה אופטימית, כבר במהלך הטיפולים הכימותרפיים, החלה לברר פרטים על לימודים באוניברסיטה הפתוחה, שהיו תקווה כמוסה שלה, מאז שהשתחררה מהצבא. עם תום הטיפולים נרשמה גלי ללימודים במרכז הליכוד בנתניה. היא אומרת, התאהבתי, לגמרי התאהבתי, באופן הלימוד, באפשרויות הבחירה, בגמישות. כאם חד-הורית היה לי קשה לממן את הלימודים. היא הגישה בקשה למלגה. באוניברסיטה הפתוחה העניקה לה מלגות שסייעו לה ללמוד את התואר. כאות תודה, מתוך רצון להחזיר לעולם ולו משהו קטן על מה שקיבלתי, אומרת גלי, התנדבתי באגודת הסטודנטים, שאז רק הוקמה, כתבתי לעיתון האגודה, השתתפתי בחלוקת ערכות לסטודנטים, ועוד. כיום אני עובדת בשני חצאי משרות. בבוקר מזכירה באגף החינוך במועצה המקומית, ובצהריים סייעת בצהרון. זה עתה סיימתי את הלימודים, ועדיין לא כתבתי את תורת ההשקעה שלי.
גלי מוסיפה ואומרת, את כל הפרטים הכאילו טריוויאליים על חיי אני מספרת כאן כדי שאנשים ידעו שלפעמים עזרה לאדם אחד בודד היא כמו אבן המושלכת למים. היא יוצרת מעגלים מעגלים שהולכים ומתרחבים ומשפיעים לא רק על הנקודה בה פגע האבן במים, אלא על פני המים כולם. דנה שובס במודיעין, מאיה שוחר רונית שיפלברין מחיפה, נועה ששון לוי מתל אביב. סבתא, אני מסריטה אותך לסבתא. תגידי לה משהו. איפה? בוא, הנה, תדברי למצלמה. תגידי לסבתא, סבתא, אני מתגעגעת. תראי לי אותה. נודניקית. תראי לה. סבתא בתוך המצלמה, דברי לה. סבתא? כן. לא תושה. שוכבת. למה? אני עשיתי ניתוח. למה? כי היה לי משהו בראש. למה? איפה סבתא? איפה המצלמה? סבתא בתוך המצלמה, תדברי למצלמה. בוקר טוב, אהובה. יום חמישי, 5 בבוקר, איכילוב. רוצה להגיד לנו משהו? אני מקווה שנתראה עוד עם המשפחה. זה לא סוף החיים. מדברים כולם. שלום על עצמך. ואת לא לפני הניתוח, את אחרי ניתוח. אני אחרי ניתוח. למה את אומרת את זה? שומעים דברים.
במחלקה שלנו שמעת? מה? בחור צעיר, הוא עשה ניתוח, הוא יוצא מהחיים. כן, אבל את יצאת כבר מהניתוח, בסדר. בוא נעשה תזכורת, תרימי ידיים. כל הכבוד. תורידי ידיים. רגל ימין. רגל שמאל. עברת בדיקה, אמא.